ערב טוב, ברוכים הבאים לטדי, קר ורק, באווירה זו ותחת מגבלות הזמן, אנחנו עם דרבי הליגה הירושלמי הראשון לעונה הנוכחית. זה לא סתם דרבי, זה דרבי של מתחת לקו האדום. נכון, שתי נועלות הטבלה, אחת גם בגלל שירדו לנקודות ביתר ירושלים, והשנייה, כי היא לא מנצחת, פועל. אוקיי, עכשיו יוחשך האצטדיון וביתר ירושלים תקיים טקס הקראת שמות הנרצחים והנופלים מבין אוהדי ביתר ירושלים. הצבי ישראל על במותך החלל, איך נפלו גיבורים. לזכרם של קובי פריאנטה, שמעון לוגסי, יונתן רום, נועם יוסף אבו, ניתאי אמר, שחר פרידמן. אחת משבע ההופעות של נדב זמיר בקריית שמונה הייתה 3-3 נגד ביתר ירושלים. השוער לא יוצא, אבל עדיין עומד שם סילבה ומחכה ומצליח לחסום את הכדור, ועוד מהלך טוב של הפועל ירושלים עם מסירות מהירות, אבל סילבה לוקח גם את הניסיון הזה של השטה. כן, ואמרתי בתחילת השידור שזה המצ'אפ שהפועל ירושלים תלך אליו, כפית הרבה יותר מהיר מביטון, היה קרוב מדי לסילבה, היה חייב לעבור אותו, למשוך את הכדור, ובכדור השני קודם כל חוזז יכל לבעוט בשמאל, עדיף לפרגן. סדריק. יופי של כדור לצד שמאל. שאלה אם מצד שמאל יגיע כדור טוב לאמצע. לא הגיע לאמצע, לא מצליח בפעם הראשונה למנוע מנו את הכדור. תראה, שלושה שחקנים סוגרים עליו והוא משאיר אותם מאחור. אתה יודע, לפעמים שבאים עוד שחקנים זה אפילו קצת מפריע, כי אם אין תקשורת טובה אז אחד משאיר את הקו. בן ביטון היה אמור לפתוח לו את הקו כדי שהוא יקבל אותו על רגל ימין, פתח את האמצע, הוא עבר גם את אשכנזי. הצלה של סילבה יוצאת מן הכלל, הכדור כאן קופץ, קפיטה ניגש יפה לכדור, סילבה עם יד חזקה סוגר את הקצר. איזה איבוד כדור, וזה יכול להיות השער הראשון של ביתר, אבל הכדור של פריידי הולך גבוה מעל השער. הפועל ירושלים עם איבוד כדור שכמעט ועולה לה ביוקר. סדריק יורד לאחור, ושני הקשרים האחוריים לפניו. זה נחמד שהוא יורד לאחור, הוא לא יכול להיות הקשר האחורי, אבל זה נאמר למה באלימות. פריידי במצב מאוד נוח, מקבל פה מתנה, יונה נותן לו את הכדור, מפה עם הפס לרחוק הייתה פעולה הרבה יותר יעילה במקום זה. נתן כל מה שיש לו, כשאתה משקיע כל כך הרבה כוח, הרבה פעמים הכדור לא הולך לאן שאתה רוצה. ושש דקות, איזה יכולת, קפיטה, תראו מה הוא עושה, והוא מוסר, וזה היה צריך להיות שער, אבל אופק פיתון, עם תנועה טובה וכניסה טובה, רק הפעיטה, לא לעניין, אבל ההחמצה הייתה של אופק פיתון, המהלך היה של קפיטה. הוא עכשיו עבר ימינה, עבר פה את מורוזוב, שוב מוזי גולש, הוא חייב להפסיק עם הגלישות, זה מאוד מסוכן, הוא גולש גם מאחור, למזלו הוא לא פגש את הרגל של קפיטה, אבל קפיטה פה מראה מגוון יכולות נהדר, גם הוצאת הכדור הייתה טובה, אם אופק פיתון פותח רגליים יכול להיות. פועל ירושלים יודעת מה היא עושה, היא הולכת אל קפיטה. קפיטה עם הכדור, וגם זה בחוץ, לא יאומן. הפעם זהו חוזז, קפיטה מספק כדורים עם קפית ממש, והחבר'ה לא עושים מזה קוס די טובה לערב קר כזה ירושלמי. קפיטה זהב בפה, הוא שם את הגוף למורוזוב, מורוזוב לא מסתכל עליו, רץ לאחור, לא עושה חצי תפנית, וגם ההחלטה למסירה בתזמון מצוין. שמע, מה עוד תבקשים מכורה? קפיטה עם כדור על הרצפה, נוח חוזז יש לו מספיק זמן אפילו להיפתח לשמאל, אבל הוא מפספס את המסגרת, והפועל ירושלים מפספס את ההזדמנות הכי טובה שלו במשחק. לאיש הזה. יונה עם ביתה, ויש כאן נבדל של פריידי. לא בטוח. יאו, היה קצת עמוק. קודם כל פה שועה עם פעולה נהדרת, עובר בין יאו לפיבן. כן, כנראה שכן, למרות ש... נראה מאוד קרוב. אינו, תקשיבי, תראה לי, צריך לסכן.
שואה, יופי שנגיעה. יונה בועט גבוה. הלך יפה מאוד. שוב, שואה, הנגיעות שלו, אין לאף שחקן במגרש את היכולות האלה. נגיעות קטנות, פשוט עושות את ההבדל. אבל יונה בביתה, ממוקם טוב יונה בין הקווים, מסתובב, נפתח טוב לימין, אבל הרבה פחות כוח צריך להשקיע בביתה כזאת, לפתוח את הפס, לנסות למצוא את הרחוק, אבוקסיס יודע את זה. הפועל פתח תקווה נכנס במחצית, פועל לו קצת פחות זמן, אבל מה שכן, הוא נכנס בדקות יותר טובות של ביתה. שואה נלחם ומשיג את הכדור הזה ורוצה אותו בחזרה וכובש! ירדן שואה כובש ומעלה את ביתר ירושלים ל-1-0, 20 דקות לסיום, ולא סתם המצלמה הלכה קודם לאבוקסיס. סדרת חינוך, 7 לספסל, אבל בהפסקה תקום כמה מהלכים טובים של שואה, ובסופו של דבר הוא גם שם את הכדור ברשת. נכון, זה לא רק השער, הוא שינה את המשחק, אנחנו רואים את הסוכני הפועל ירושלים סביב שילוח, אבל השינוי הזה היה באוויר, השער היה באוויר. שואה, סיבוב מצוין, אין פה עבירה, אם זאת הטענה. גם הטעות של פרדה, גם אין פה נבדל, בוא נראה פה, גם פה אין, יופי של כדור של תומש, שני המחליפים, ושואה עם הסיום. הטענה של שחקן הפועל ירושלים לדחיפה, לא מוצדקת, אבל תרזי תומה עם בישול, ואבוקסיס בעצם מביא את השינוי מהספסל. אז ששחקן פחות בכושר, עדיף להכניס אותו מהספסל, כמו שתומה עושה עכשיו. הייתה פה גם נגיעה ששינתה את הכיוון ולא אפשרה לזמיר להגיע אליו, לכדור. אבל שואה שנכנס טוב, וזה לזכותו, מעלה את ביתר ליתרון. בינתיים ראיתי את שלוח שולף כרטיס מהכיס. אתה יודע מתי שואה כבש את שער הליגה האחרון שלו במהלך פתוח, מהלך שדה? שנה וחצי. כל 5 השערים האחרונים שלו בליגה באו מהנקודה הלבנה. שנה וחצי הוא לא כבש ממהלך שדה פתוח. זה היה נגד נוף הגליל. והנה הוא מקבל מתומה כדור מצוין ושם אותו בפנים. ואחר רגע של גרצ'קין, מה שבודקים... זה נבדל במסירה ל... לא, לדעתי לא בדקו נבדל. בדקו עבירה, רמי, של שואה בתחילת המהלך, אבל כמו שאמרתי שראיתי את ההילוך החוזר, לא הייתה פה עבירה, והשאר מאושר בצדק. סילבה יוציא את הכדור, ושילוח שואה, כדי לבשר ביתר ירושלים מנצחת את דרבי הליגה הראשון העונה, 1-0, בקושי, שום דבר קל לא הולך לביתר ירושלים העונה, אבל ניצחון זה ניצחון, 3 נקודות, וקצת אוויר לנשום בתחתית. אז מילותיך לאומה, אורי. מה, המשחק הזה התחיל עם טקס מאוד מרגש של ביתר, אני חושב שזה היה... הרגע הכי יפה במשחק הזה, בכל האירוע הזה. ומחצית ראשונה, הפועל ירושלים הייתה טובה, טובה יותר, לא ניצלה את זה, וברגע שהיא לא ניצלה את זה, והבוקסיס שינה במחצית השנייה, ביתר הייתה יותר מסוכנת במחצית השנייה, וניצחה ניצחון מאוד חשוב מבחינתה. הפועל ירושלים, רמי, בבעיה, בבעיה גדולה. לא ניצחון עוד העונה, והיא גם מתנהלת כמו קבוצה תחתית, למרות הבחור הזה, קפיטה, שראינו קודם, שהוא שחקן מאוד מוכשר. כל הרעיונות והסיכומים מיד אחרי ההודעות. כן, גם הדגל הענק שהעודי ביתר ירושלים תלו ביציע המזרחי מקופל עכשיו, וכך גם השרידים האחרונים לטקס המרגש שהיה כאן. ובואו נסכם את המשחק, אורי. כן, רואים את שואה יורד עם התמונה של שיראל חיים.